ישראל מתייבשת. ישראל מתייבשת. ישראל מתייבשת. ולא רק ישראל. זה קורה גם באפריקה וגם באירופה. זה קורה בכל העולם. וזה בידיים שלנו. כי אפשר לשנות. למען התינוקות שלנו. כי ישראל מתייבשת. ישראל מתייבשת. ישראל מתייבשת. וטוב שכך. והכל בזכות החיתול החדש של הגיז. ששומר על אור התינוק שלי יבש יותר מתמיד. חדש מהגיס, הגיס פרידום דריי, החיתול הטוב ביותר שלנו בטכנולוגיית קוויק דריי המעניקה לאור התינוק הגנה מתקדמת. רוצים לנסות את החיתול החדש? הקליקו עכשיו.